שלום לכולם, והיום אנחנו נעשה אימון שאפשר לעשות בכל בית, אימון בסיסי של כושר ואקרובטיקה, קצת בסיס של התאמנות. אז אנחנו מתחילים עם חימום. אנחנו נחלק קצת מפרקים, קצת נרים את הדופק. אנחנו נצטרך באמת מרחב שניתן לפעול בו, כדי לא לפגוע בכל מיני חפצים, ומשהו שנותן לנו רוב, אז זה יכול להיות ספה, מיטה, כיסא, מזרון מקופל, משהו עם גובה. אוקיי, אז אנחנו מתחילים, אנחנו הולכים לעצמנו איזשהו פס, לא חייב ארוך, מתחילים עם ריצה קלה. הלוך קדימה, חזור אחורה, מעולה, קצת, ממשיכים, רגע, ריצה קלה, מעולה, מתחילים להרים את הברכיים לגובה, הידיים יורדות לרגליים, חזר אחורה, שוב פעם קדימה, סיימת עכשיו עקבים לישבן, פה ממש לגעת מהעקבים לישבן, חזר אחורה, ואנחנו מתאמנים, אז אנחנו גם כל פעם שהרגל מתנתקת מהרצפה, מתחת הפוינט, כן, אנחנו לא ברחוב, אלא אנחנו עם הפוינטים על פוסיק. עוד פעם אחת אחרונה עקבים, וחזרה אחורה, מצוין. אנחנו ממשיכים עם קפיצות בשתי רגליים ביד. ביד פה אנחנו נעבוד עם הפוינטים שלנו, ממש עם כבוד רגליים. חזרה אחורה, וגם עם ידיים, חלק מאוד חשוב. יופי. פעם אחרונה, חזרה אחורה, מעולה, נשחרר, נסובב קצת כף רגל, כף רגל שנייה, מצוין, קצת למתוח את העקב לאחור, ורגל שנייה, מצוין, ונעשה קצת תחנות רוח, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ונשאר למטה למתוח, נלך קדימה, יופי, קח רגל אחת קדימה ונחזור, רגל שנייה ונחזור, שוב פעם רגל ורגל, ועולה, גם לחמם קצת את הידיים וגם את הרגליים, לחיים, יופי, עוד אחד, ונחזור חזרה לחפש, מצוין, יופי. נמשיך לעוד כמה תרגילים שמרימים לנו את הדופק. אנחנו נמשיך עם קפיצת על רגל אחת, הלוך קדימה, הלוך לרגל אחת, חזור אחורה על אותה רגל, ואז נחליף, יד, אז נטריף, מעולה. אם זה נהיה קשה, מניחים רגל, ואחורה על אותה רגל. מחליפים. עכשיו, אם אני מצליחה לעשות קפיצות, נחליף שוב, אם אני מצליחה לעשות קפיצות ברצף, מעולה. אם לא, אני מסתכלת כמה אני מצליחה היום. היום אני מצליחה 2 ברצף. אז אני שמה לעצמי מטרה 3 ברצף. בסדר? כל פעם קצת יותר. יופי, עוד אחד כל רגל. כי עבודת רגל אחת סופר חשובה. זה שיווי משקל בסיסי שחשוב מאוד שיהיה לנו בחיים. בלי קשר אם אנחנו מתאמנים או לא. ממש חשוב, מניעת נפילות. בגיל המבוגר מתחיל, בגיל הצעיר, בשאיפה שאתם ילדים. ילדים שמצליחים לקפוץ על רגל אחת, יפלו פחות בגיל המבוגר. וזה מוכח נכון. אוקיי, מעולה. תרגיל הבא שלנו, אנחנו נלך. בגיל הבא אנחנו הולכים שוב פעם את הטיפוס הזה קדימה. מעולה, והפעם אנחנו נלך עד לקוברה. מצוין, חוזרים הגל למעלה. וידיים לראות למעלה, למתוח ככה את כל הגוף. שוב פעם, ולמעלה יש לנו עוד פעם פתיחה. קוברה, מחזיקים, חזרה ישבן מלא. ולמעלה למתוח. עוד פעם אחת. מצוין. חזרה.
תוכלי לתמוך למעלה. יופי. נסובב קצת שני, כפות ידיים בטעם, כתפיים. נסובב ידיים לאחור. 3, ו4 ולפנים 5, ו6, ו7, ו8. מעולה. עכשיו קצת התחממנו, העלינו את הדופק, קצת הזזנו את הירכיים, קצת העברנו משקל על הידיים. עכשיו מה שאנחנו נעשה, נעשה כמה תרגילים בסיסיים ככה מאקרובטיקה מעולם, מהחימום שאנחנו עושים בהתאמנות, כדי להכין את הגוף לבאות. אז יש לנו הליכת דוב, אנחנו הליכת על הרגליים ידיים, אנחנו ממש הולכים יד רגל יד רגל, המטרה היא לשמור כמה שיותר רגליים ישרות. ועל הפס שלנו חוזרים אחורה. עושים את זה עוד פעם. קדימה. מה שננסה, נשים לב שאנחנו לא הולכים על הרגליים ורק כאילו נוגעים בידיים. לא. המשקל ברובו דווקא על הידיים. עוד פעם, קדימה. ואחורה. מעולה. שחרר. בואו נשחרר פה קצת שאנחנו קוראים לזה בהתאמנות עמידה שפופה. וננוע מצד לצד. התרגיל הבא, מי שלומד אצלי מכיר, הוא הליכת ברווז. את ההליכה הזו, אם אני מצליח בלי תמיכה מעולה, אם לא מצליחה בלי תמיכה, אנחנו נשים יד על משהו. על קיר, משהו לידי, שיעזור לי, העיקר זה לבצע את התנועה. אז אני לוקחת רגל קדימה, מעבירה אליה משקל. לוקחת רגל שנייה, מעבירה אליה משקל. 4 צעדים קדימה ו4 צעדים לאחור. מעולה. פעם אחת, 2, 3, ו4. חזרה אחורה. יופי. מנסים, גם זה לנסות וליפול ושוב לקום. העיקר שממשיכים לעשות. זה מה שחשוב, כי בסוף זה ייתן את התמורה. יופי. ולשחרר. מעולה, נניח את הרגליים. מצוין. התרגיל הבא, סרטן. אנחנו נעשה אותה על הצד. אנחנו נראים ישבן גבוה. נפתח יד ורגל, נקרב יד ורגל שנייה. 1, 2, 1, 2. וזה טיפה יוצא באלכסון בעצם. יד ורגל מקרבים, יד ורגל נגדיים, עושים את הכוח. ועולה, שוב. 1, 2. גם פה מחזקים. כתפיים, ידיים. העיקר שהישבן הזה באוויר. אם צריך רגע לנוח, משחררים ידיים, עושים עוד אחד. מעולה. וחוזרים. מאוד. ולשחרר. בחלק הזה מתחילים לפעמים להרגיש שורש כף היד. זה בסדר, בעיקר למי שלא רגיל לעבוד על שורש כף יד. אז אנחנו טיפה נסובב, אבל לא חזק מדי, לא להגיע לקצוות הטווח, כי שם השריר עוד יותר מתח. אז ממש תנועה קטנה לשחרור, קצת ניעור קל. מעולה. ממשיכים. עכשיו אנחנו נעשה שילוב של שני התרגילים שלמדנו, דוב וסרטן. נשלב את שניהם. אנחנו מתחילים מעמידת סרטן. אנחנו לוקחים את היד והרגל של אותו הצד, ומתפתחים חזרה לדוב. מהדוב לוקחים את היד והרגל השנייה לסרטן. עכשיו הדבר הזה חשוב שהכיס יישאר למעלה. 1 ו2, מגע נשאר למעלה. 1 ו2. צד שני. 1 ו2. ו1 לדוב לסרטן. כיוון שני. אם בעצם סיבוב לצד אחד, וסיבוב לצד שני. נעשה פעם אחת כל צד. מעולה. ולשחרר. מצוין. יופי. תרגיל הבא, אנחנו יושבים בישיבת קירוס. ככה אנחנו קוראים לזה להתענות, ישיבת קירוס. ואנחנו הולכים להתנדנדות אחורה, שאנחנו קוראים לה, מי שכבר יודע, אורי כדורי. שאנחנו קוראים לה אורי כדורי. אורי כדורי, מצוין. אנחנו בעצם מתגלגלים על הגב, שומרים רגליים צמודות עם פוינט, וכשאנחנו חוזרים נגיע קלה עם האצבעות, עם הפוינטים ברצפה. באמת מושגי בסיס בהתעמלות, אם זה פוינט, אם זה פלקס,
ישיבות, שמות כאלה, אתם תגלו פה תוך כדי. מעולה. מעולה. עכשיו אנחנו נשדרג את זה לעמידת נר, ובעצם נלך לשם. וכדי לעלות לעמידת נר אנחנו נעשה כמה שלבים. אנחנו רגע נלך להוריד כדורי ונעצור. אחרי זה אנחנו נשים את הידיים על הגב כשאני נשענת על המרפקים. מדגימה. הופ. נשענת על המרפקים וידיים לגב. הרגליים יכולות ממש להתיישר ולנסות להגיע מעבר לראש. ומכאן, כשאני ממש מרגישה שאני נשענת על הידיים, אני מתחילה להישאר רגל אחת לתקרה ורגל השנייה. ושוב אפשר לכופף ולשתי הרגליים ליישר. ולכופף וליישר. שוב לכופף, ליישר, שוב פעם לכופף וליישר. לשחרר רגע, לסובב את הצוואר. גם מי שלא רגיל, אז הצוואר קצת יקבל את עומס. צריך לתת לו רגע מנוחה. מעולה, קצת שני. יופי. עכשיו אנחנו נוסיף לה, נלך ישר לעמידת נר. מכאן, מישיבת קירוס, נלך ישר ולתקוע את הרגליים לתקרה. 3, 4, ולהחזיק. 2, 3, 4, חוזרים. 6, 7, 8, שוב 1. 2, 3, 4, חוזרים. 6, 7, עוד הפעם. ואחת, 2, 3, 4, מצוין. ואתגר בלי ידיים, ידיים לרצפה. ועכשיו אני אנסה לדחוף את הטוסיק. לדחוף בלי הידיים. 2, 3, 4, חוזרים. עוד פעם אחת בלי ידיים, שוב 1, 2, 3, 4. אם זה יותר מדי קשה, נשארים עם ידיים, הכל בסדר. עכשיו אנחנו נמשיך לאתגר העלייה בלי עזרת ידיים. תרגיל מאוד חשוב, שבשבילו אנחנו נתחיל על גובה. אוקיי? זה יכול להיות ספה, זה יכול להיות מיטה, זה יכול להיות כל דבר שייתן לכם קצת גובה. אצלי יש מזרון מקופל, זה מזרון מאיקאה, ממליצה, אחלה מזרון. הוא גם נפתח כזה והוא רך, הוא ממש נחמד. אז אני בעצם נשארת על הגובה שלי. אני הולכת רגע לאורי כדורי וכמה עם ידיים קדימה. אז יש לי אורי כדורי ואני קמה עם הידיים שלי קדימה. שוב, אורי כדורי ואני קמה עם ידיים. שוב פעם אחת. מצוין. ואחרון חביב. מצוין. יפה מאוד. עכשיו אם יש לנו משהו יותר נמוך, עוברים לגובה נמוך. אני למשל במזרון שלי פשוט פותחת במקום 5 טיפולים, ואני עובדת על 3. אבל אתם יכולים למשל לעבור מספה, לקפל איזה, לקחת את המזרון, רק את המזרון של המיטה, זה מעולה. רק את המזרון של המיטה, להוציא אותו מהבסיס של המיטה, ולהיות רק עליו. שייתן ממש גובה קטן, זה כל מה שצריך בשביל לתרגל את זה. תכף נעבור לרצפה. שוב פעם, 3, 4, ואורי, כדור. עכשיו הסוד פה, בעלייה הזאת, זה העקבים לישבן. חשוב להשתמש בתקופה, לא סתם עושים את האורי כדור לפני. ותופסים רגליים, והעקבים לישבן ידיים קדימה, זה גם ממש חשוב, כדי להעביר משקל לידיים. שוב, לרגליים, 1, 2 משקל קדימה ועולים. עוד פעם, 1, 2 ועולים. מצוין. מי שרוצה אתגר בתרגילים האלו, זה לעלות לעמידת נר ומשם לקום, תכף אנחנו גם נעשה את זה. אוקיי, ועכשיו, כשאני אשים על גובה קטן, אפשר אפילו לסיום לנסות על ממש הגובה הכי קטן שיש לכם, שזה אצלי למשל שלב 1. אני מסתכלת רק על ממש משהו דק, אבל זה ממש משמעותי למי שעוד לא מצליחה לקום כך. כשמצליח עושה את זה לגמרי על הרצפה. שוב, אורי כדורי ועולים. ואפשר להמשיך לגמרי בלי שום גובה. או אורי כדורי לעלות. מצוין. מוסיפים לזה את עמידת הנר. 1, 2, 3, 4, קמים. 6, 7, שוב. 1, 2, 3, 4, קמים. 6, 7, עוד הפעם. 1, 2, פה תמיד למעלה. חשוב למתוח את הרגליים להצמיד.
ועוד פעם, 1, פוינט, 3, 4, קמים, 6, 7, מעולה. אתגר פה יהיה לקפוץ בסוף. נעשה את זה עכשיו 4 פעמים, אפשר לבחור את האתגר ובלי האתגר. עמידת נר, 2, 3, 4, עולים, קופצים, ושוב חוזרים, 1, 2, 3, 4, עולים, 6 קופצים, 7, 8, שוב 1, 2, 3, 4, קמים, קופצים, 7, 8, אחרון, 1, 2, 3, 4, קמים, קופצים, ושחרר, מעולה, כל הכבוד. אוקיי, שוק של מים. מעולה, נתחיל שלוק מים. לא לתת שלוק גדול, רק קטן. כשלוקחים שלוק גדול, ואנחנו לוקחים שלוק גדול ואנחנו הולכים להתהפך תכף, אז המים ירגישו לנו קצת בבטן לא נעים. יופי, התרגיל הבא שאנחנו נעשה, אני קוראת לו קוביה, מי שלומד עצמי יודע ומכיר. אנחנו בעצם לוקחים איזשהו גובה, בסדר? זה יכול להיות ספה, כל ספה, כל מיטה. בעצם עומדים עם הגב, שמים את הידיים על הרצפה, ושמים את הרגליים על הגובה. ועכשיו מה שחשוב זה לא להיות כאן. אנחנו צריכים לקרב את הידיים ואת הטוסיק שמנסות לקרב את הרגליים, ולקרב את הרגליים ככה שהישבן יהיה מעל הידיים. ממש לדחוף עם הרגליים, להרגיש. תבקשו אפילו מישהו לצלם אתכם, תגידו אם אתם נראים עם זווית ישרה. הרי בקוביה יש זווית ישרה. אז אני רוצה בירך זווית ישרה. מחזיקים עוד 5, עוד 4, עוד 3, עוד 2, עוד 1, ולשחרר. מעולה. רגע להחזיר את הדם חזרה, לתת מנוחה. מי שלא רגיל להיות הרבה הפוך, אז לקחת את זה באיזי. כשאדם עולה, המוח יורד, לפעמים זה קשה בהתחלה. אז לקחת את זה באיזי, צריך עוד שנייה של מנוחה או מים לעשות את זה. עושים עוד 2 סטים של זה. עלינו. לקוביה, מי שרוצה פה אתגר, הצליח להגיע למקום. מנסה לנתק פעם יד ימין ופעם יד שמאל. 10, 9, 8. אפשר גם רק לעמוד, לא בסדר. 6, העיקר זה לעשות. לא יותר. 5, 4, וכמה שפחות להזיז את הטוסיק. 3, 2, עוד 1, ולשחרר. מעולה. בזמן. למוח, להתאפס. יופי. ויש לנו פעם 1, 3, 2, 1, עלה. מקרבים ידיים, מקרבים רגליים, להרגיש ממש קוביה. הגובה יכול להיות בקו המותן, אצלי הוא טיפה נמוך. מעולה, מנתחים יד, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ו10. יופי, ניעור קל של הידיים, לא חזק, שלא יהיה כואב בשורש כף היד. מצוין. יופי, בואו נלך טיפה לכמה תרגילים חשובים ככה בישיבה, קצת לכושר, לבטן ולגב, ככה למותניים, להכל. אז יש לנו, אנחנו יושבים ישיבה שלמה, זה נקרא ישיבה שלמה בהתעמלות. פוינט חזק עם הידיים, ידיים לצדדים, כדי שהגב יהיה ישר. אם מאוד קשה לשבת עם גב ישר, אז אנחנו לוקחים הגבהה, ויושבים על ההגבהה. זה ממש עוזר, העיקר להיות עם גב ישר. אז אם אנחנו עם הגבהה או עם בלי הגבהה, אפילו לא קטן, זה יכול להרגיש ממש משמעותי. בעיקר למי שככה מרגישה שהקשרים פה מאחורה קצת קצרים, לא מצליחה ליישר את רגליים והישיבה יותר נראית ככה, אז ממש חשוב להגביה את הישבן על משהו גבוה, כי הכי חשוב זה ליישר את הרגליים כדי שבאמת השריר הזה יימתח, כי ככה הוא לא יימתח, כאילו ככה סתם אנחנו יושבים גב עגול. צריכים את הרגליים ישרות כדי שהשריר באמת יימתח. אז אנחנו נתחיל פה, יש לנו רק כפות רגליים, פלקס ופוינט, שוב, פלקס ופוינט, מעולה, פלקס ופוינט, עוד פלקס, עכשיו רגל אחד בפלקס, אחד בפוינט, להחליף, 2, 3 ו4,
5, 6, מצוין, 7, 8, ידיים למעלה, כפיפה קדימה ארוכה, 1 ו2. שוב פעם לנסות כמה שפחות לכופף ברכיים. עוד 3, עוד 2, יופי, עוד 1, ולהישאר קצת למתוח, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, עוד 2, עוד 1, ולשחרר, מעולה. אנחנו נלך קצת לישיבת פרפר, ניקח את הברכיים למטה, מעולה. עכשיו תרגיש שאני מאוד אוהבת, אני אספר את זה תמיד לילדים, ותרגיל גם שיווי משקל, גם גמישות, שליטה. אנחנו מכניסים את הידיים לתוך העקבים, ואני מכניסה אותם שהכפות ידיים שלי מנוגדות אחת לשנייה, ככה, כי יותר קל ליישר ככה. בעצם שהאגודלים כלפי מטה. אז אני נשענת רק על צד אחד, ואת הרגל השנייה אני מיישרת הצידה. פה, ומחזיקה גב ישר. מעולה, 2, 3, 4, 5, 6. עכשיו עוזבים את הרגל, אבל משאירים. אפשר לעשות את היד השנייה רגע בצידה כדי לשמור שיווי משקל. ועוזבים את היד השנייה והרגל נשאר באוויר. 1, 2, מחזיק, 3, 4, 5, מתגולדת, 7 ו8. יפה. זה השרירים האלה שהם פה באמצע הערך. מאוד מאוד חשובים רגל שנייה. ליישר ולהחזיק. 1, 2, עוד פעם אני לא מצליחה לשמור על גב זקוף, אני עושה מהגבהה קטנה. 3, 4, 5, 6, מצוין, 7, ולשחרר את הרגל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו8. מעולה. מעולה. יופי. עכשיו אנחנו נלך קצת לעבודה על בטן. יופי, אנחנו נשקל על הגב, ידיים ישרות למעלה, ואנחנו מנסים לקום לישיבה, גב עגול, לקום לישיבה, לעלות למעלה, ליישר את הגב, לחזור גב עגול, עולה ולמטה. קצת מזכיר רולה של פילאטיס, למעלה ולחזור רק יותר מהר. יפה, שוב אחת, ממש להרגיש את הפופיק נכנס לתוך הגב, כן? אני לא רוצה שהבטן תהיה פה בחוץ. אני דווקא רוצה את הכל בפנים, כדי שהשריר יתגייס ויתחזק. אנחנו נעלה מהשרירים. יופי, עוד 1, 2, 3, 4, 5, 6, מצוין, 7 ו8. מעולה. תרגיל בטן הבא וגם לחיזוק חגורת הכתפיים. אנחנו נלך לפלנק. אז אני פה על המרפקים, על העמות, נכון? אני מיישרת רגל אחור ורגל שנייה. מחזיקים. עכשיו גם פה יש נטייה ממש ללכת לפה בפלנק ולהשתחרר, זה לא עושה כלום. רק אנחנו נעגל את הגב, ודווקא פה כאילו נוציא איזה גיבנת מהגב, ונדחוף עם הרגליים קדימה, ואז נרגיש את הבטן ממש מגויסת. יש לנו עוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ורגע לשחרר. מצוין. יופי, אנחנו נעשה את זה עוד פעם. 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. בואו נעשה פה עוד 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ולשחרר. מעולה. יופי, אנחנו מגיעים ממש לתרגילים האחרונים להיום. התרגיל הבא הוא בעצם הבסיס או ההכנה לעמידת ידיים. רגע שיש לי פה מקום לעשות אותו. שימו לב, אנחנו בעצם גם כשוב מול מיטה, מול ספה, כל דבר כזה. ואנחנו נלך לחייזרים. חייזרים זה משהו שמאוד מאוד עוזר לעמידות ידיים. אז עכשיו אנחנו נותנים 3 תרגילים לעמידות ידיים, ובזה אנחנו מסיימים. לעמידת ידיים תמיד אנחנו מתחילים עמידת מוצא, ידיים למעלה, והרגל אחת קדימה, איזה שנוח לכם. ומה שאנחנו עושים דבר ראשון זה רק צעד לכופף את הברך קדימה ישר, ושימו לב שהגוף שלי גם ישר וידיים ישרות למעלה. וחזרה, רק לדחוף על הרגל, 1 וחזרה, ו2, חזרה, 3, חזרה, ו4, יפה מאוד, 5, לדחוף, שימו לב שהרגל האחורית נשארת ישרה, 6, לדחוף, ו7,
מצוין. ושמונה, לדחוף. הדחיפה הזאת של הרגל שעשינו עכשיו היא בעצם הסוף של עמידת הידיים. עכשיו אנחנו נעשה את אותו דבר, ונשים את הידיים בסוף על איזשהו גוף. שם אין רחוק מאיתנו, רחוק. ומפה לדחוף חזרה לעמידה. ושתיים, לדחוף. שלוש, לדחוף. וארבע, לדחוף. מעולה. אנחנו נשארים לרגע להחליף רגל שיהיה לכם יותר קל לראות. אנחנו נשארים עכשיו פה. אנחנו שוב פעם נתחיל רגע, ידיים, לכופף ברך, לשים ידיים. מפה אנחנו עושים ענפות עם הרגל האחורית. אולי זה תרגיל אחד החשובים להצלחה של עמידת ידיים. הרגל האחורית שלי באוויר, ואני מרימה אותה לענפה ולמטה. 2, חזק, 3, 4, 5, 6, הכי גבוה שאפשר, 7, 8, 9, 10. מעולה, חוזרים לדחוף, ונגיע לשחרר, מעולה. זוכרים שאמרתי כמה חשוב על רגל אחת הקפיצה, גם למתאמנים, גם לרגל ברגיל, אבל למתאמנים עוד יותר, כי עמידת ידיים זה הבסיס. קפיצה רגל אחת ממש חשוב לדעת כדי להצליח עמידת ידיים. כי התרגיל הבא הוא בעצם הקפיצות על רגל אחת, אנחנו שוב פעם נתחיל, עמידת מוצא, לכופף, לשים ידיים על גובה. הרגל השנייה, הפעם שהנפנו אותה, רגל כפופה, לא שלא תפריע לנו. ואנחנו רק קופצים על הרגל התחתונה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, עוד 2, 1, ולמעלה, ולשחרר. מעולה. עכשיו, אנחנו ננסה לשלב את שניהם ביחד. ידיים למעלה, לכופף, להניח. אנחנו עושים גם ענפה של הרגל וגם קפיצה. ענפה קפיצה. שוב, ענפה קפיצה. ושתיים, ושלוש, וארבע, יפה, 5, ושש, ושבע מצוין, ושמונה להרים למעלה, לשחרר. יופי, מצוין. עכשיו אנחנו ננסה לעשות את זה בלי העציר, כלומר, אנחנו נשים ידיים למעלה. ברגע שאנחנו נשים את הידיים על הגובה, נבצע את הענפה והקפיצה. ויוצא לנו תרגיל שאנחנו קוראים לו בהתעמלות חייזר. ידיים למעלה, לכופף, להניח וישר, לקפוץ, והדחיפה חזרה מאוד חשובה. שוב, 1, ולדחוף חזרה. ו2, ולדחוף חזרה. 3, ולדחוף למעלה חזרה. 4, יפה, 5, מעולה, אחרון, ולשחרר, מעולה, מעולה. עכשיו, אנחנו נלך לעשות את אותו הדבר, או עם גובה נמוך יותר אם יש, נזרום למשל בגובה כזה, או על הרצפה. אז אנחנו ממש נחזור כמה תרגילים, אבל על הרצפה. ידיים, עמדת מוצא, לכופף, להניח, ולדחוף בחזרה. שוב, 1, 2, בדחיפה, שימו לב, ידיים לא משתחררות, ידיים עולות קדימה ולמעלה. 1, 2, לדחוף ידיים לעלות. 1, 2, לדחוף ידיים, יופי, לכופף ברך, ידיים להניח, לדחוף ידיים קדימה, מעולה. מעכשיו, נשאר פה, והרגל הזאת, התחתונה שלנו, זאת שמאל שלי, נשארת על הרצפה. רק ימין עושה ענפות, 1, 2, רגל אחורית עושה ענפות, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נחזור לדחוף, רגע לשחרר, אפשר גם לעשות מנוחה, לעשות את הכל ברגל השנייה. יופי, עכשיו אנחנו ננסה לקפוץ על הרגל הזה, כשהידיים על הרצפה, רגל באוויר, ורק קפיצות, 1, 2, 3, 4, 5, ו6, ו7, ו8, נחזור ידיים למעלה, ולשחרר. ומשלבים את הכל ביחד, ידיים למעלה, ברגע שידיים נוגעות, אז הרגליים עושות את הענפה והדחיפה ביחד. 3, רק שחרר.
3, 4, ואחת, ולחזור. שימו לב שאנחנו חוזרים. מה קורה בדרך כלל כשאתם קוראים, כשהשרירים עדיין לא מספיק חזקים? מה קורה? את זה, ואז הרגל האחורית באה קדימה. וזה, טעות של הרבה אנשים, שאנחנו ננסה לתקן אותה בעזרת תרגילים שעשינו קודם, לחזור עוד פעם אחורה. וממש לעצור שם ולהתעקש על זה, ואם צריך, אז לגובה, אבל נמוך יותר. שוב, אחד לדחוף ולחזור, הרגל האחורית הולכת לרצפה. חלק מאוד חשוב. שוב, 1 ו2. מצוין אחרון. 3. יופי, אתם הולכים להמשיך כמה שבא לכם לדבר הזה. בפעם הבאה אנחנו כבר נתקדם לכיוון עמידת ידיים מלאה. אז שיהיה לכם המון הצלחה, וכל הכבוד לכם. אני לכם בבית.